היום לשם שינוי נתחיל בחידה. ולשם שינוי נוסף ניתן את התשובה לפני החידה. התשובה היא כתובות דף ב עמוד א. בחידה כדלהלן. אומר הרמ"א שעושים חופה תחת השמיים, לסימן טוב שהתבררו כוכבי השמיים. ספרדים לא הקפידו בזה, אבל כך אומר הרמ"א. ואם לא נוח להם, קר להם, גשם, לא יודע מה, הם רוצים לעשות תחת תקרה. תשובת הרב משה פיינשטיין, אגרות משה א' ע', אבן העזר א' צ' ג', התשובה כתובות דף ב' עמוד א'. רמז, תוספות. מה? עצה טובה. כלומר, תוספות ותינשא. בגמרא כתוב לא לישא אישה, שנושאים אישה ביום הרביעי, שאם יהיו בעיות ילכו לבית דין וכו'. אומר התוספות, למה לא אמרו שזה לסימן טוב, שנתברכו הדגים? אומר התוספות, אם זה כדי שלא תתקרר דתו לפני בית דין ביום חמישי, הוא לא עושה את זה, הוא עבריינה, הוא עובר על דברי חכמים. אבל אם הסיבה זה סימן טוב, הוא מוותר על סימן טוב, אז הוא לא עבריינה. וכיוון שתחת כיפת השמיים זה אומנם מן הקדום, אבל זה סימן טוב, אפשר לוותר. קושיה הוא מקשה, החתם סופר מאוד החמיר על זה, תשובה, אז היו רפורמים ורצו לעשות כמו גויים. אבל בעיני מימינו אין חשש כזה. מה? יש רפורמים, אבל זה לא שעושים דבר כזה, אנחנו תחת הרפורמים. ומעשה שהיה בקלה אחת, סיפור אמיתי אמיתי, כשהייתי מסתדר קידושין לה ולבעלה, והיה גשם שוטף עד לב השמיים. אני אומר לה, בסביבה כזאת דקה, תירתבי, לא יישאר ממך כלום, בואי נעשה חופה בפנים. אכן תשובת מנחת יצרק חולק על הרב פיינשטיין ואומר גם אם יש גשם, גם אם יש שמש, יש בכך איסור לשנות במנהג. חתם סופר הוא מאוד מחמיר בזה, שמנהג זה מדאורייתא. זה חידוש גדול, כולם חלקו עליו, כולל הרב ז"ל ודעת כהן. מנהג זה נדר מדרבנן, כמבואר ביורה דעה. וגם כותב מנחת יצרק, אין לעשות חופה מפרחים אלא מבגד, כי כך נהגו. גם השדה חמד מביא במערכת חתן וכלה שרצו לעשות את החופה בפנים כי קר, סירב,
כי הסכימו. אשריכם ישראל, ישראל, שהסכימו שלא לשנות מנהג. אז מה נעשה אם קר? יש המצאה, סוודר, או לקנות לכלה, פרווה לבנה. זה משהו. שאלה בית. אנטיפאדה השלישית, נהרגו כמו באנטיפאדה השנייה, יותר מכל שנה, צה"ל לא עושה שום דבר, ובלה בלה בלה בלה, מכירי. תשובה. צה"ל עובד יומם וליל. במסירות נפש אי אפשר לתאר. במיוחד בליל. ולפעמים גם נהרגים חיילים ונהרגים קצינים. גם במסירות וגם בחוכמה גדולה מאוד. אין מה לעשות. אין מה לעשות, אמר לא זוכר, איזה רמטכ"ל. אני לא מבטיח לכם להפסיק את הטרור. זה בלתי אפשרי. אבל אני מבטיח שמי שיעשה ישלם ביוקר. בכל מדינות העולם יש טרוריסטים. ואי אפשר להצמיד שוטר על כל בן אדם. במיוחד שיש ערבי, הוא חמוד. 15 שנה הוא עובד, הוא חמוד. ופתאום הוא רוצח. לא יודע, איימו עליו, שיהרגו את משפחתו, לא יודע. אתה לא יכול להצמיד לכל אחד שוטר. עכשיו, מדינת ישראל היא כנראה המדינה שלוחמת הכי טוב נגד הטרור מכל כדור הארץ. האמריקאים באים לארץ כדי להתאמן אצלנו. הם יכשור אלקטרונים יותר טובים כמובן, אבל בכישרונות, החיילים וגם הימ"מ, יחידת משטרה מיוחדת, שגם הם לוחמים נגד הטרור, הם באים לעשות השתלמויות אצל הימ"מ. Intentional homicide rate, מדד רצח רצוני. לא מדבר תאונות דרכים. כמה אנשים נרצחו מתוך 100,000 תושבים לשנה? אמריקות 17 אנשים כל 100,000 תושבים נרצחים לשנה. אפריקה 13, אירופה 3, אוקיאניה, אוסטרליה, 2.8, אסיה, 2.3, ממוצע עולמי, 6, מדינת ישראל, 1.9. אז להירגע. היו שנים שהיה אחד, ארצות הברית, 6.8, בלגיה, 2. אז אנחנו עובדים טוב. אם אנחנו רוצים... כן. אז 1.9 ל-100,000, אם יצאו את זה ב-100, שזה 10 מיליון, אז זה 190 ל-10 מיליון. אם נרצחים בארץ 190 אנשים בשנה ל-10 מיליון, ומתוכם 160 ערבים, אז? זה רק 30 יהודים. נכון. מה שנרצחים, 1.9, זה לא הכל טרור. הרוב זה כנופיות. פשע, זה שכנים שרבים, זה בעל שרוצח את אשתו. זה הרוב. אבל גם זה, אתה לא יכול להצמיד שוטר על כל אישה לשמור עליה.
נכון, נכון. 1.6 זה ערבים, 0.3 זה יהודים. עכשיו, אם אנחנו רוצים, אנחנו היהודים הפשוטים, להמעיט את הטרור, צריך לדעת. לערבים יש מצווה מדקורן, תמיד מדורייתא, לכבוש כל כדור הארץ המכונה ג'יהאד. ומי שנהרג בג'יהאד הוא שהיד, והוא אין אדם יכול לבוא במחיצתו. ויש לעולם הבא. לכן הלכו לכבוש כל כדור הארץ. הרוסים עצרו אותם, הסינים עצרו אותם, ספרד, הם כבשו חצי ספרד, דרום ספרד מוסלמים, צפון ספרד נוצרים, צפון ספרד רמב"ן, דרום ספרד רמב"ם. לכן הרמב"ם ידע ערבית, הרמב"ן ידע, לא יודע מה, לטינית. צרפת נעצרו בעיר פואטייה, 732 על ידי שארל מרטל, זה אני זוכר עוד פרטי. אמרו הלוחמים למנהיגים שלהם, קאדי וכולו, תקוע. אמרו להם הפסקת אש. אבל מה יהיה אחרי הפסקת אש? הפסקת אש בלתי מוגבלת. אסור להם לעשות שלום. מותר להם הפסקת אש, גם בלתי מוגבלת. מצרים, אין הסכם שלום. תראו מה כתוב. כתוב סלאם. סלאם זה הפסקת אש. הסכם שלום, סולח. אנחנו יודעים שהם מתכוננים למלחמה המצרים. יודעים. כוננות, מלחמה, גבול מצרים, יום. יודעים. מחכים. סאדאת, הוא עשה הסכם שלום. אמרו לו, אתה בוגד. לא, זה לא הסכם שלום, זה סלאם. אתה בוגד. חנך ספינה, קרא לה, שכחתי את השם, על שם הסכם של מוחמד. הגיע למדינה, מוחמד. עשה איתם הסכם שלום. אמרו לו, כל המוסלמים, כל עובדי עבודה זרה, הם היו עובדי עבודה זרה, שהתאסלמו, תחזיר לעבודה זרה, יחזיר. אמרו לו, מה אתה משוגע? אמרו לו, חן עכשיו, פוסקות. ויתורים מפליגים. יום אחד, הצבא של מדינה הלך למדבר להציל איזו שיירה בדאגה, כבש כל מדינה, בלי שנהרג אדם אחד, רק אחד בטעות נהרג. אמרו, חכם, מוחמד, חכם. הוא קרא לספינה שלו בשם הזה. זה מה שאני רוצה לעשות. לא האמינו, לא הרגו אותו. עכשיו, כשהם רואים שזה לא הולך, הם עושים סלאם. הפסקת אש. אבל בארץ ישראל לא מעיזים לומר יהודה ושומרון זה שלנו. חוב הגיא זה שלנו. הגולן, הגולן קצת, זה שלנו. לא מעיזים לומר. אז זה מעודד אותם לג'יהאד. זה הכל. אבל צה"ל, מה אתה רוצה מצה"ל? טוב, כן. יש הרבה מה? אתה אומר שלא נותנים למתנחלים
להתפרע. אבל זה נושא אחר. זה הנושא של תג מחיר. האם ראוי שנשים ילבשו ציצית מתחת לבגדיהן כדי לזכות במצווה? קודם כל, אם היא לובשת תלית קטן, היא עוברת על לא ילבש. אלא אם כן, יש לה תלית קטן נשי. בצבע ורוד, עם פרחים, אז היא לא עוברת על לא ילבש. כתוב שזה יוהרה. שאדם מחמיר. לעומת הרבה רבניות, הרבה צדיקות, הרבה, שלא הולכות עם ציצית. אבל אם זה מתחת הבגדים, ולא רואים, אין יוהרה. אלא זה חומרה. עכשיו, נשים פטורות במצוות עשה שזון גרמה. אבל אם היא עושה מצווה, יש לה שכר. לא שכר מצווה ועושה, אלא שכר אינו מצווה ועושה. לכן, אם היא הולכת עם טלית קטן תחת הבגדים, יש לה שכר מצווה שאינו מצווה ועושה. תשובה, אנא, לא להחמיר. לפני שאדם מחמיר, הוא צריך לקיים כל מה שהוא חייב. עיין מסילת ישרים, הסדר. אדם עדיף להחמיר הרבה פעמים מלקיים חובתו. כי כשהוא מחמיר הוא מתלהב, מתרגש. הרב סולובייצ'יק, בא אישה, רוצה ללכת עם טלית קטן. הוא אמר לה, תראי, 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 זה ההחלטה הגדולה. צריך בשלבים. קודם טלית קטן בלי ציצית, אחרי חודשיים תבואי, חודש, ציצית. אחרי חודש, חודשיים היא באה, אומר לנו, הייתה לי כזאת התלהבות דתית. אמר לה, טלית קטן בלי ציצית, זה שווה, לא שווה כלום. ההתלהבות שלך לא הייתה התלהבות הלכתית. גמר אותה. זה הסיפור? זה אמיתי. אני יודע, זה אמיתי. לא, זה כן. אגב, דוק פרמר, דיברתי איתו, והוא אמר שהוא מכיר את הסיפור. אמיתי. אז במקום לעשות חובתו, שזה מהמסע הגדולה, מעדיפים להחמיר. זה לא דבר ישר. קודם תעשה מה שאתה חייב. וזה דורש הרבה עבודה, והרבה עמל, ומידת הזהירות, לא לחטוא, מידת הזריזות, לקיים מצוות, מידת הנקיות, נקי מכל חטא, מכל מידה רעה. מי שעושה זה הוא צדיק. הלוואי, ואל תחפש חומרות. אז זה תלוי במניע. הוא אומר את זה לגבי לימוד תורה. לא, לגבי זה, לגבי הציצית. תלוי לגבי לימוד תורה. הוא אומר, למה ננזפנו שביקשנו מלך? הרי כתוב, שום תשים עליך המלך. הרמב״ם אומר, כי לא ביקשו כהוגן. לא אמרנו, אנחנו רוצים מלך לקיים מצוות הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים מלך להיות ככל הגויים. אז אם היא רוצה ללמוד תורה, מאהבת התורה, מתמימות, מדבקות, זה טוב. אבל אם היא רוצה ללמוד תורה מתוך טרוניה נגד הקילוג, גבריות וכולו, אז לא. נכון? זה גם הרב פיינשטיין, אותו עיקרון. תלוי במניע. יש רב אחד שלובש ציציות לפי כל השיטות שבעולם.
כמה יש לו? 40? הרב פנחס שיינברג. 200. כל השיטות. די לנו ללכת בדרך שסללו אבותינו. אז אם האישה הזאת היא צדיקה עליונה, זה משהו אחר. הבתולה מלודמיר, שכתבתי עליה ספר שנקרא הנערה מלודמיר, כי אמרו לי, אל תשים בתולה, זה עושה עניין נערה, שיהיה נערה. היא הייתה הולכת עם תפילין וטלית. פעם ראתה אישה מהתלמידות ככה, נאספה בקשות. עוד פעם את עושה את זה, את לא נכנסת. אני עושה, כן, זה לא לחיקוי. היא הייתה צדיקה ותלמידה חכמה, עליונה. זה לא דגם לחיקוי. רבי חיים מוולוז'ין שאל את הגר"א, האם להניח תפילין של רבנו תם? הרב, אני יודע שלא מניח, כי הרב הולך עם תפילין כל היום. ורש"י זה דין, ורבנו תם זה חומרה. יוצא שאם הוא ילבש יניח של רבנו תם, באותו זמן הוא מפסיד תפילין של רש"י, שזה דין. אבל אני לא מניח תפילין כל היום. אז אני אניח תפילין רבנו תם, לא על חשבון רש"י, על חשבון זמני הפנוי. אמר לו, תראה, למה דווקא התפילין של רבנו תם? יש הרבה שיטות. מנה לו כל השיטות, זה מגיע ל-84. תניח 84 תפילין. מה? 64. 64 שיטות. 64 תפילין. אמר לו, אבל תפילין של רבנו תם זה עולם הבא. אמר לו, עולם הבא זה לא מעניין אותי. מעניין אותי לעבוד את השם. ולכן, לא, לא צריך לקיים את הדין ולא את החומרה. טוב. האם מסחר מניות בבורסה זה נחשב משחק בקוביה? מה גדר האיסור? כמובן, אותו דבר על מפעל הפיס, או לוטו וטוטו והגרלה של התלמוד תורה וכן הלאה. לכאורה, זה משחק בקוביה. אלא, יש שתי שיטות. למה משחק בקוביה אסור? קוביה זה קוביות, כן, זה הרומאים. אצלם זה לא היו קוביות, זה אבנים קטנות, עצמות. יש אומרים כי זה גזל, אסמכתא לא קמא. כלומר, אם הייתי יודע שהייתי מפסיד, לא הייתי משחק. יוצא, כשאני משלם, אין לי גמירות דעת. גזל. יש אומרים לו, אינו ביישובו של עולם. קודם לעסוק במצווה, במקצוע נורמלי, זה שבונה את העולם, הוא עושה ריגול. נפקא מינה. אם יש לו מקצוע, אם זה הטעם אינו יישובו של עולם, מותר. אם זה אסמכתא, אסור. רגע, נסיים. יש פוסקים אמרו, גם אין אסמכתא. זאת אומרת, אסמכתא הכוונה שלא באמת התכוונתי להעביר לו את הכסף. אבל פה הוא משלם מראש מפעל הפיס, או מניות. אסמכתא זה הכוונה, עכשיו אני צריך לשלם. אז אני לא משלם מכל הלב, אלא הבטחתי במשחק. אבל פה כבר שילמתי. לכן יש פוסקים שמתירים. אותו דבר במקרה הזה. אבל יש פוסקים
שאוסרים. נפעל הפיס וכל הכל. עכשיו, לגבי מניות, זה תלוי אם אלה מניות ספקולטיביות או סולידיות. ספקולטיבי הכוונה, אולי אני ארוויח 400%, אולי אני אפסיד הכל. זה קובע. סולידיות, אני ארוויח 10%. בטוח. אולי 11, אולי 9. זה יציב. אז זה מותר. אבל מניות ספקולטיביות, זה ממש כמו משחק בקוביה אסור. רגע, הוא רצה לשאול. אתה אומר שיש יועצי השקעות במניות שיודעים איפה להשקיע, איפה לא. אבל בכל זאת זה לא מתמטיקה, לא כל הגורמים בידינו. יש הרבה גורמים בלתי צפויים. לפעמים גורמים קטנים מאוד, מה שנקרא אפקט הפרפר. הפרפר עושה ככה, משנה כל מזג האוויר וכו'. זה לא... כן, אבל הוא לא קנה מטריה כדי להרוויח כסף, זה לא חנות מטריות. קנה מטריה, גשם, אין גשם, אין. קנה כמות גדולה של מטריות כדי למכור. קנה גשם. פתאום היה שם משהו בצורך ואין גשם. אין גשם. אבל יש לו מטריות. בסדר. כן. מה? שמעתם על משבר המניות בארצות הברית? מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. כולל הממשלה, כולל כל החכמים, וכולו וכולו. וכמובן, כיוון שארצות הברית קשורה להרבה מדינות, הרבה מדינות, מדינת ישראל בקושי סבלו, עשירים מופלגים באמריקה, איבדו את הכל, היו עומדים ברחוב עם שולחם מוכרים תכשיטים שלהם, נכון? זה מדינת ישראל לא. במדינת ישראל יש כלכלנים מאוד מאוד מוכשרים, ברוך השם. כדכתיב, על שלושה דברים הוא לא ממד, על הכסף, על הכסף, לא, לא. אם תחשפו את ירושלים לתכלית הכוסף, יש פה כלכלנים גאונים, אף על פי שפעם היה גם משבר הבנקים. והמון אנשים הפסידו המון כסף, זה המון זמן, כן. העניין של המשבר העולמי זה לא היה בגלל המניות, זה היה בגלל שאנשים קנו מניות עם אשראי, וחשבו שהם יכולים להחזיר את זה עם הרווחים. וכשזה לא הלך כל כך, אז היו צריכים למכור מניות כדי להחזיר את האשראי. והם נכנסו כמה שנים, זה התגלגל כמה שנים, עד שזה היה כל כך הרבה אשראי, אתם רוצים עכשיו ניתוח כלכלי? לא, פה זה ישיבה, פה זה לא קורס לכלכלה. שורה אחרונה, הרבה אנשים מפסידים, נקודה. כולל אנשים חכמים, בגלל זה, בגלל זה, בגלל זה. לא, זה לא הנושא שלנו. היה גם המשבר העולמי בשנת 1929, קטסטרופה עולמית. היו הרבה פעמים. אז לכן, זה לא... סך הכל, עם כל הגורמים. אי אפשר לצפות כל הגורמים.
זה נקרא תיאוריה של הכאוס. כאוס הכוונה, יש המון גורמים, ואי אפשר לדעת עד תום את כל הגורמים. ולפעמים שינוי קטן מביא תוצאות גדולות. זה הכל. X שווה 1 על 1, לא X, Y שווה 1 על 1 מינוס X. X שווה 0.999999, כמה זה Y? מיליונים. פתאום X משתנה מ-0.999999 ל-1.00001 מינוס מיליונים. כלומר, בגלל שינוי ב-X של מיליארדית, ה-Y משתנה בכיוון הפוך במיליארדית. זה נקרא אפקט הכאוס. זה נקרא משוואות בלתי לינאריות, שאי אפשר לפתור אותן עד תום. טוב, הקיצור, אל תקנו מניות. אז אותו דבר, אפשר לשים במניות סולידיות, שלא מרוויחים הרבה, אבל לא מפסידים הרבה. ויש גם הרבה תוכניות ממשלתיות וכולו, בשביל הפנסיות וכולו. שוב, לא מרוויחים הרבה, לא מפסידים הרבה. אם אחד רוצה להשקיע ולהרוויח מיליונים, זה משהו אחר, אני מוכן לומר, תרומת תשלום. לימוד מסכת כתובות, וללמוד תורה, זה אתה משקיע ואתה מקבל, עם ריבית, ריבית, וזה משבר מניות בכיוון השני, זה לא מפסידים כלום. טוב, עד כאן היום, לשם שינוי.